מתחילים אימון? מסדרגים שגרת כושר? הכירו את בר האימון עם גומיות התנגדות, הכלי שיהפוך כל אימון לאפקטיבי, פשוט ונוח. בר האימון שלנו מצויד בגומיות התנגדות באיכות גבוהה, עם אבזמים מתקדמים להתאמה אישית לפי הצורך שלך. מתאים לכל רמה של כושר, מתחילים, מתקדמים ואפילו מקצועיים. רוצה לאתגר את עצמך עוד יותר? קל לשנות את דרגת ההתנגדות ולהתאים את בר האימון לתוכנית האימונים האישית שלך. והנה הבשורה. אצלנו באתר אקספרס תמצאו את המחיר הזול ביותר בהתחייבות. אימון איכותי, במחיר שאין לו תחרות. מהרו להזמין עוד היום, וגלו איך הבר הזה יכול לשדרג את שגרת האימונים שלכם. הכוח בידיים שלך עם בר האימון של אקספרס. אקספרס, הדרך שלך לאימון בבית, במחיר משתלם ובנוחות מקסימלית.